פה היום כי הרגשנו צורך להצטרף ליום המאבק נגד נשים, שהוא יום מאבק ארצי אחרי שרצחו 24 נשים בישראל. לצאת קצת ממקום הנוחות ומהבועה הטובה והבטוחה והשקטה שלנו בחצרים. אני שמחה שיש כאן כמה גברים שליוו אותנו לפחות בהתחלה. אני חושבת שזה חשוב להביע את עמדתנו ולהילחם על זכותנו כנשים, להיות שוות בכל מגזר ומגזר, להיות שוות בשכר, ובעיקר לא לספוג אלימות. אני באתי לתמוך בתור נציגת הנאורים של הקיבוץ. זה העתיד של כולנו. העידן הזה שבו האנשים שותקות נגמר כבר ממזמן, ואנחנו לא ניתן לזה יותר יד. אנחנו חבורה של ילדים פה שבאנו לייצג את המרכזון הצעיר, שגם אנחנו מתנגדים לאלימות נגד נשים ואלימות בכללי במשפחה. באנו עם שלט שכתוב עליו, העם דורשת צדק מגדרי. צריך שיהיה שוויון ושהאלימות הזאת תיפסק כלפי נשים. תנועת מיטו פתחה פתח גדול מאוד לפתיחות כלפי הנושא. הרבה נשים שלא היו מעיזות לבוא ולהתלונן קודם, באות ומתלוננות. גם גברים באים ומתלוננים, ובצדק. כמות הילדים שמוטרדים היא ענקית. אנחנו צריכים לקחת את העניינים לידיים, לחנך את הילדים שלנו, שהגוף שלהם הוא אך ורק שלהם, ולאף אחד אין זכות לגעת בהם. הלוואי שהמחאה הזאת תצליח, נראה לי שנשות ישראל עלו מדרגה.